אנחנו רוצים לעסוק במיתוסים, בנוגע לניתוחים להגדלת, לא הגדלת חזה, הגדלת חזה זה לעשות את החזה, הגדלת שדיים. על זה אנחנו מדברים, נכון? אפשר להגיד ב-2024 שדיים בטלוויזיה. אפשר. יופי, נהדר. שלום לדוקטור תומר אייזנברג, רופא בכיר לכירורגיה פלסטית בבית החולים סורוקה, אשר בבאר שבע, בעל קליניקה פרטית לניתוחים במרכז הרפואי 7 עיניים. כן. אתה מנתח ניתוחי עיניים שם? לא, מנתחים שם גם ניתוחים אחרים. אני צוחק, הכל בסדר. בואו ספר לנו כמה מהמיתוסים הנפוצים, שאני מעריך שאתה שומע אותם חדשות לבקרים, בנושא ניתוח להגדלת שדיים. לדוגמה, המיתוס שהכי נפוץ, שהרבה מאוד מטופלות חוששות, ששתלי סיליקון בעצם גורמים לסרטן. זה עולה לאחרונה הרבה מאוד נכון. בחדשות מאז המקרים שקשרו בין השתלה של סיליקון מחוספס, נכון? כן. לבין מקרי סרטן. אבל זהו, זה לא סרטן שד, זה איזשהו סרטן מאוד מאוד נדיר. זה סוג של לימפומה. סוג של לימפומה, אבל סרטן שד, אין בעצם קשר ישיר בין שתלי סיליקון לסרטן שד. ההוכחה בעצם העיקרית זה בעצם שבכל השחזורי שד אנחנו משתמשים בשתלי הסיליקון האלה במטופלות עם סרטן פעיל. השתלי סיליקון הם קיימים מעל 50 שנה, בעצם משנות ה-70. ברור לכולם שזה מיתוס. אני רוצה לעשות את זה יותר מחודד. מיתוס, עושים שתל פעם אחת בשדיים וזה מספיק. נכון או לא נכון? אז שתלים זה כמו כל מוצר צריכה, כמו ג'ינס, כמו צמיג של רכב, בסופו של דבר הם עוברים בלאי. צמיג של רכב, אהבתי את ה... עוברים איזשהו תהליך של בלאי. אנחנו לא באמת יודעים מתי השתל ידלוף, אבל בסופו של דבר כל שתל ידלוף. זה רק עניין של זמן. וככל שהזמן חולף, יגיע נקודה שיהיה דליפה של השתל. אז כמה זמן זה מחזיק מעמד כל שתל? אז בעיקרון אנחנו ממליצים אחרי 5 שנים כבר לעשות את בדיקת הדמיה הראשונה, שזה אולטרסאונד, בדיקה פשוטה יחסית, לחזור עליה כל 2 אם הכל תקין, אפשר להישאר עם השתלים האלה. במידה, ולא, צריך להחליף כמובן, וסביב 12-15 שנים ההמלצה היא להחליף את השתלים. מה לגבי ספורט? מותר לעשות ספורט עם שתלים? כן, מותר. גם קפיצות, ריצות, אין שום בעיה, רק בתקופת ההחלמה כמובן, שהיא מוגדרת 6 שבועות, 8 שבועות אחרי הניתוח, כדאי להימנע מכל הפעילויות האלה, ולהתחיל בצורה הדרגתית. אם כבר דיברנו על ספורט, יש הרבה שחוששות מטיסה, מצלילה, יש הגבלות בעניין הזה? זה יתפוצץ. כן. זה יתפוצץ. כן, שמעתי את זה גם. אז בעצם הסיליקון מכיל ג'ל סמיך בתוכו, אין בתוכו נפח אוויר, ולכן השינויים של הלחץ, העלייה או ירידה בלחץ האוויר, כמו בטיסה או בצלילה, בעצם לא משפיעים על השתל עצמו, ולכן אין חשש מהדבר הזה. האם עדיף להזריק שומן עצמוני על פני השתלת שתלים חיצוניים? אז שומן עצמוני תפס טרנד, אבל הוא לא מתאים לכל מטופלת. הוא לא מתאים למטופלות שהן רזות מאוד, כי אין להן בעצם מאגר של שומן שאפשר אין מאיפה לקחת. נכון. הוא לא מתאים גם לנשים משדיים קטנים יחסית, עם מעטפת אדוקה, כי אנחנו יודעים שהשומן לא יקלט שם. מתאים יותר לשדיים שאיבדו קצת מהנפח שלהם, אבל גם אז אנחנו יודעים היום ש50%, 40-50% מהשומן שאנחנו מזריקים לא נקלט, והמטופלת, אם היא רוצה להגיע באמת להגדלה אופטימלית, היא תצטרך לפחות 2-3 ניתוחים. אנחנו יודעים כמובן שממוגרפיה מומלצת לנשים מגיל 50 בארצות הברית, אפילו חושבים להקדים את זה, ובמהלך הבדיקה מוחצים את השד, או לפחות לוחצים עליו, זה מסוכן לשתל? אז ה-FDA דורש שהשתלים יעמדו בחוזק של 300 קילוגרם, זה עומס מאוד מאוד חזק. בבדיקת ממוגרפיה בעיקרון לא מגיעים ללחצים האלה. כן, הייתי אומר לכל מטופלת שמגיעה לבדיקה, להגיד לבודק שיש לה שתלים, כי הוא גם צריך לעשות עוד איזשהו מנח מיוחד, צילום מיוחד כדי לראות את השתל, כדי לגלות יותר גידולים. שאלה לסיום, האם הגדלת שדיים מונעת או פוגעת בהנקה? אז התשובה חד משמעית לא. בעצם אנחנו מייצרים 2 מישורים עיקריים בניתוחי הגדלה, או מעל השריר או מתחת השריר. בכל מקרה, רקמת השד לא נפגעת, גם הצינוריות חלב לא נפגעות. מעולה, חשוב. אני מודה גם כרופא ילדים שאני נשאל לא מעט על